מה קורה חברים יקרים, ברוכים הבאים ללבלים, כאן אמיר החום המשופעל הראשי, והיום כמו בכל יום שישי, חדשות הגיימינג. אבל לפני שאנחנו מתחילים, אל תשכחו לעשות לייק, אתם מפרגנים סאב ופעמון אם אתם חדשים, ויאללה בואו נתחיל. נתחיל במה שיחקתי השבוע, התשובה לזה היא כלום. כמו שסיפרתי, התחלתי עבודה חדשה, והאמת שהזמן שלי הצטמצם כי יש קצת דרישות לחודש חודשיים הקרובים, אבל היי, זה למטרה טובה, כסף, איתו נוכל לשדרג הרבה דברים בערוץ. והחדשה הראשונה היא, המשחק Elden Ring נדחה בחודש ויצא ב-25 בפברואר, אבל זה מוגזם כבר כי תחשבו כמה משחקים יש בפברואר. Horizon Forbidden West, סיפו, Saints Row, Dying Light 2 ועכשיו גם Elden Ring. החודש פשוט, אז חודש, זה חודש מטורף, פברואר זה חודש באמת מטורף, ואני חושב שאם יש לכם ארנק שמן עכשיו, אז תשמרו אותו לפברואר ואל תבזבזו. החודש יש המון משחקים בגיימפאס, ובגדול ההיילייט של החודש לדעתי זה Age of Empires 4, כי אני ממש אוהב אסטרטגיה, אני מחכה לו כבר תקופה ארוכה, שיחקתי באלפא, שיחקתי בבטא, ואני ממש ממש מצפה לו. יוביסופט חוזרים לפתח משחק חדש לסדרת המשחקים Splinter Cell, והאמת שאני מתרגש וגם מפחד, כי יוביסופט לאחרונה זורקת עלינו זבל של משחקים ולא דואגת לכך שבאמת הדברים יצאו ויעבדו כמו שצריך. טוב, לא לאחרונה, בכמה שנים האחרונות. בכל מקרה, אשמח לעוד משחק מהסדרה של Splinter Cell, נקווה שהוא יהיה מיוחד ולא עוד זבל של יוביסופט. מסתבר שהמקרר של אקסבוקס לא היה בדיחה, הם אשכרה מוציאים מיני פריג' ואפשר כבר להזמין אותו, למען האמת, וכמובן שכבר אי אפשר לקנות כי ספסרים קנו אותו בכמויות. אני אישית, אם היה לי אקסטרה קאש והיה אופציה להזמין את זה, יש מצב גדול שהייתי קונה את זה, רק כי זה מקרר שהוא גיימינג כביכול, כאילו יש לו את הקטע של גיימינג והוא נראה גם טוב את האמת, וגם זה מיני מקרר, כאילו, אז זה מגניב לשים את זה באיזה ליד גג או באזור שאתם יושבים עם חברים בבית ולשים בו קצת שתייה קלה, או אם אתם מעל 18 קצת בירות וחטיפים, ומגניב. המשחק Dragon Age 4 ככל הנראה לא יצא לקונסולות הדור הישן, ולדעתי בצדק, אנחנו כבר בדור חדש ואני מצפה שכבר כל דבר שישחררו ישוחרר רק לדור החדש, לפחות מ-23 עד 24 כבר שהכל יהיה לחדש, והדור הישן שכבר ישתחרר מזה ושיצאו אליו משחקים שהם באמת לא דורשים איזה משהו מטורף, כדי שהפיתוח באמת יוכל להגיע לנקודה שהיא באמת, איך אני אסביר לכם? יש נקודות פיתוח שאנשים מכוונים בהם בהתחלה, ואנחנו מאוד רוצים שהם יגיעו לשם, כי ברגע שהם יגיעו לשם, השלמת הפיתוח תהיה מהירה יותר וחכמה יותר, ולא יהיו המון סיבוכים, ככל שיש מעצורים כמו דור ישן, יכולות חלשות יותר, תקציבים שונים, דברים שונים, אז הדברים מסתבכים, ואז יוצאים לכם משחקים שבורים כמו סייבר פאנק, או כל דבר אחר שיוצא והוא פשוט לא יוצא טוב. טריילר למשחק Minecraft Dungeons Spookier Fall. מי שאוהב Minecraft, זה בשבילכם בתכלס. אתם חושבים שהמשחק הזה ימות מתישהו? אני אישית, כמו שאתם יודעים כבר, פחות מתחבר אליו, אבל אני רוצה לנסות להיכנס אליו שוב, גם כי התלמידים שלי בבית הספר למחוננים ממש ממש אוהבים את המשחק הזה, וכאילו הם סוג של עושים לי עליו מיני הייפ בגלל שהם מדברים עליו בכל כך הרבה תשוקה, ולדעתי האנשים שמדברים על משהו בתשוקה זה משהו שהוא מיוחד, ואני בעצמי כשאני מדבר על משחקים שאני אוהב כמו Dying Light, לפעמים אני עושה להרבה אנשים חשק, כי יש לי תשוקה ענקית למשחק הזה. אז אני חושב שאולי אני אכנס אליו שוב ככה, רק אני בעצמי לא חייב שזה יהיה בלייב, אם תרצו שזה יהיה בלייב, אם אתם מוזמנים לכתוב לי, אבל כלום עדיין לא בטוח. המשחק סקאלי יצא לקונסולות השבוע, ואם לא יצא לכם לשחק בו ואתם רוצים, אולי זאת ההזדמנות שלכם. עדכון חדש להרחבה של הלרייד במשחק Dying Light. כמובן שהיא מלאה בדברים מגניבים וחדשים שאפשר לעשות, אשכרה 4 חודשים לפני שהמשחק החדש יוצא ממשיכים להפציץ, מדהים. טקלנד, אני יודע שאתם לא מבינים כלום ממה שאני אומר פה, אני יודע שאתם לא צופים בסרטון הזה, אבל אני רוצה להגיד לכם שאתם נכס לעולם הגיימינג והפיתוח. ודיווח אחרון, המשחק, אני לא מאמין שאני אומר את זה בכלל, המשחק God of War של 2018 מגיע למחשב האישי. אשכרה. המשחק שהוא משחק הדגל של סוני, האיש והגרזן, האיש והלהבים, אל המלחמה, קרייטוס, מגיע למחשב האישי שלכם בסטים ב-200 שקלים. תמחור קצת קשוח אם לחשוב שהמשחק הזה יצא לפני 4 שנים כמעט, בכל מקרה בטח הוא ייראה מדהים. זוכרים מה אמרתי שסוני מביאה את המחשב אליה? אז יש מצב שזה המהלך, להראות לאחרים מה הם מפספסים ואולי לגרום לעוד אנשים להיות מעריצים. הרי סוני לא עושה כסף מהקונסולות, אלא מהמשחקים שהיא מוכרת. אולי זה ווין ווין שלה, וכולנו מפספסים פה איזה משהו מטורף, ככה אני חושב לפחות,
בכל מקרה, אני בטוח שהיא יודעת מה היא עושה, ואם יש לכם מחשב ולא שיחקתם בגוד אוף וור 2018, אז ב-14 בינואר 2022 כמובן, בשנה הקרובה, אתם הולכים לשחק בו ואני מקנה בכם. ובגדול חשוב לי להגיד לכל המעריצים של סוני, אין לכם מה לפחד. סוני יודעת מה היא עושה, היא לא הולכת לזרוק את האקסקלוסיבים שלה לים, גם אם זה נראה לכם ככה, זה לא ככה, ואם זה יהיה ככה, אז סוני פשוט יורה לעצמה ברגל, ואני לא מאמין שהם יראו לעצמם ברגל, בטח לא שהם מובילים בתחרות. וזהו חברים, עד כאן חדשות הגיימינג של השבוע, כן אני יודע שהיה קצר, אבל באמת שלא היה יותר מדי דברים, וגם אני שקוע בעבודה בתקופה הקרובה. משקיע כמה שאפשר, כי כמו שאתם יודעים אני מאורז ויש חתונה על הפרק, אז חוסכים כמה שיותר, עובדים, אבל אני כמובן לא שוכח אתכם, ויום שלישי הקרוב יהיה סרטון הילייט מטורף שלי מבטלפילד 2042, מחר יהיה לייב, ושבוע לאחר מכן אני מתכנן להוציא את הביקורת שלי על דאת'לופ ואחריה על פיפה 2022. אבל לפני שאתם הולכים, אל תשכחו לעשות לייק, אתם פרגנים סב ופעמון אם אתם חדשים, ויאללה ניפגש מחר בלייב, נשחק משחקים ונתנגש בעצים.